טוב דן החבר שלי, אתה ביקשת לראות סרטון ואני מכבד את הבקשה שלך, ולכן אי לכך ובהתאם לזאת אנחנו נעשה לך סרטון. בבקשה. זה סרטון של ליאופרד גולדנים, חבר שלי. הגולדנים אוהבים לאכול קציצה, והנה הוכחה לכך. בסדר? אוקיי? בבקשה, חלק מחפשים למעלה, חלק למטה. אוקיי. הנה החבר שלי. הנה הוא. בשידור חי, נשיונל גיאוגרפיק. איך אמרתי? לא תמונות! אוקיי, נעבור. נעבור לסקורפיונים. אז הנה עוד המשך סרטון, סטפ 2, צעד שני, בלו סקורפיונים, גם הם אוהבים לאכול קציצה לפעמים, בואו, תקחו, בבקשה. אוקיי, יופי, מעולה. מצוין. וואו. זה מטריף. זה מטורף. מאמא מיה. איי. הנה. יאללה. מבסוט דן. כל הכבוד דן. יאללה. מתי שתרצה סרטון תגיד לי אל תתבייש, אני אעשה במיוחד בשבילך. יאללה.